הכל אחר. להאזין לרדיו אחרת. מאיר גרין. וואי, איזה שיר. נקודה של אור. אז תגיד לי, איך בחור חרדי, אוקיי, מגיע לתעשיית המוזיקה? למה לא? יש הרבה, יש תעשייה מוזיקה מאוד מפותחת גם אצל החרדים. אני לקחתי את זה קצת למקום שונה ולמקום שלי. כן, אבל זה לא קצת שבירת מוסכמות, איך החברה קיבלה את זה, המשפחה הרי... המשפחה מאוד תומכת לגמרי בעניין, מאחוריי, גם בפרויקט Head Start שאני עושה, גם בהכל, הם שיתופים והכל איתי לגמרי. גם בזמן של התוכנית, של הכוכב, לא חושב שהייתה תגובה שאמא שלי לא קרה. והחברה שנמצא מסביב. החברה, אז יש ניגודים, יש חלק שכן, יש הרבה, יש לאנשים כל הזמן מה להגיד, כן תעשה ככה, לא עשית טוב, כן עשית טוב, הצגת טוב, לא הצגת טוב. בושה לחרדים, לא בושה לחרדים, כן טוב, אבל משתדל להיות נאמן לעצמי ולכת עם הלב. לעשות את מה שאתה עוד. אני רואה לי שאתה... מהמוכרים, עדיין לא יצא לנו להכיר זמר חרדי ממש מוכר שהגיע מהדת ולא חזר בתשובה או משהו כזה, אלא הגיע מהדת. איפה אתה רוצה לשים את עצמך מבחינה של התעשייה עצמה? יש לנו את כל הזמרים הדתיים עכשיו, את חנן בן ארי וכל אלה. איפה אתה רוצה לשים את עצמך בתור חרדי? מבחינת המיקום? כאילו, מבחינת המיקום במוזיקה או מבחינת מה שאני? מה שאתה, איפה שאתה שם, גם מבחינת מוזיקה, מבחינת שניהם. אוקיי, מבחינת מה שאני, אז אני חרדי וככה אני מגדיר את עצמי, מבחינת המוזיקה, הקהל יעד שאני פונה אליו הוא לכולם. זאת אומרת, גם לאנשים שהם לא דתיים, גם לאנשים שהם דתיים וגם לאנשים שהם חרדים. זאת אומרת, קיבלתי תגובות גם ממלא בחורי ישיבות שמקשיבים למוזיקה שלי, למרות שבכלל לא ציפיתי שהם יקשיבו לה. זה היה מפתיע. איזה יופי. יש לך גם תוכנית רשת שנקראת מחובר? נכון. בוא תספר על זה קצת. מחובר זה בעצם סדרה על החיים שלי, שאני מראה קטעים נבחרים ומעניינים, אוקיי? לדעתי, של מאחורי הקלעים, גם שאנחנו פה עכשיו, יראו את זה באחד מהפרקים. כל המאחורי הקלעים בעצם... נהיה בתוך הסדרה שלך? ברור, לא נפספס את זה. איזה כיף. כן. זהו, יצא לסדרה. כמו סדרה מחוברים. כן, בדיוק על אותו רעיון. איפה אפשר לראות את זה? זה ביוטיוב, וזה עולה, אנחנו מעלים כל שבוע את הקישור לפייסבוק, וזה נמצא בעצם בערוץ שלי ביוטיוב. יפה, אתה עבדת עם ישי ריבו, נכון? כן. כתבת איתו את השיר? איך זה לעבוד עם אומן כזה? האמת היא שעם ישי ריבו עבדתי עוד לפני שכולם ממש שמעו עליו. זה היה עוד, זה היה... על ה... ממש כזה, על... באותם ימים שזה התחיל לקרות, שהתחילו לשמוע לישי ריבו. וגם אז היה מדהים, זה היה כיף, זה היה כבוד גדול. זה לא פשוט, איכשהו נכנס לטקסט וללחן, והם מוצאים משם דברים מדהימים. אתה השתתפת גם בכוכב הבא. נכון. גם אפשר להגיד שזה קצת סותר את כל העניין, שרת שיר שהוא את גולדנבוי בגרסה שלך, אנחנו רואים את זה כאן ברקע. נכון. איך הייתה החוויה שם? דבר ראשון, הגרסה היא לא שלי, של חבר. אה, היא שלך. כן, ואני באתי איתה, זה חשוב לציין את זה. מה הייתה השאלה? איך הייתה החוויה בכוכב הבא? הייתה חוויה מטורפת. אני לא אשכח את זה. זו חוויה שפתחה לי המון המון דלתות. זו הרגשה מדהימה. הקהל, האנרגיה, כל המערך הזה, ובכלל ההפקה שם אנשים מדהימים. באמת. יפה. בוא נשמע את השיר הבא, האושר... את השיר הבא, האושר הבא. אוקיי. משחק מילים שכזה. כן. ונמשיך את הרעיון. חשבתם שאין כבר תקווה לשלווה, אם אמרתם שלום ליונה הלבנה, אם חשבתם אולי שכואב קצת מדי, אם נשברתם ודי. תפילה עתיקה יושבת ריקה, אם עולה משוגע מסובבת יושבה, אם חשבתם אולי שכואב קצת מדי,
האושר הבא עוד מעט בא. הוא כאן הוא נמצא. כאן הוא נמצא. לגמרי. לגמרי. מתי הבנת שאתה רוצה לעסוק במוזיקה? מגיל קטן, זה היה חלום. התחלתי לחסוך לזה מהכסף של הבר מצווה. אבל זה היה חלום שנרקם לו מזה, לא יודע, גיל 10 כזה. יפה. אתה מכניס את הערכים שגדלת עליהם לתוך השירים, כן, אתה מכניס את המשפחה? לגמרי. גם פה, בקליפ של האושר הבא, אפשר לראות שחיברתי בין שתי עולמות שאני מאוד אוהב, שזה המוזיקה וחינוך, שבעצם באותה תקופה עוד הייתי מדריך לנוער בסיכון, וזהו... עד היום המקום שמאוד נוגע לי בלב, ולכן בקליפ עשיתי איזשהו חיבור בין הסיפור של נער שעוזב את הבית במריבה כאילו עם אחד ההורים, ונמאס לו ולוקח יותר ובורח, לבין המוזיקה שאני עושה. ממי אתה שואב את ההשראה? כל פעם מאותה תקופת חיים שלי פחות או יותר, זה ה... את יודעת, בדרך כלל במקומות כואבים מוזיקה יוצאת. יש אנשים, זמרים, שמהם אתה שואב, לוקח, שומע. אני מקשיב להמון מוזיקה, כאילו מכל הסגנונות. גם ישראלי, גם נועזי, אני לא לוקח ממישהו מסוים. אם נגיד עכשיו אני לוקח את הנגן מוזיקה שלך, בפלאפון או את ה-MP, מה משנה. השיר הראשון, מה נפתח? מהר, מהר, איזה שיר נפתח, איזה שיר? שיר שלי. זה בגלל שאני כל הזמן שומע ומחפש מה אפשר לתקן, אז כאילו אני כל הזמן מקשיב לזה. אז יש את העניין הזה בדת עם שירת נשים. נכון. אוקיי, היית בכוכב הבא, ואתה נכנס לתוך תעשיית המוזיקה, זה לא קצת בעייתי? זה בעייתי, ואני עומד על זה בכל תוקף. גם בכוכב הבא לא הייתי ב... לא שרתי עם מישהי, וגם בהמשך כל הקריירה המוזיקלית שלי, אני לא הולך לשיר עם אף אחת על במה. אוקיי. יש לך עכשיו גם את הפרויקט Head Start, שהוא נסגר אוטוטו. עוד שלושה ימים. עוד שלושה ימים לאלבום החדש. נכון. מתי הוא מתכוון לצאת? הולך לצאת? אנחנו בונים על... אני לא כל כך מכיר תאריכים של... אני מכיר ומכיר, אבל באזור החגים, תשרי כזה, זה נקרא... אוקטובר זה נקרא? כן, אוקטובר. אז באזור הזה אנחנו מכוונים בעזרת השם להוציא את אלבום הבכורה. במידה והפרויקט ייסגר, אנחנו חוזרים על כמעט 70% מימון. וואו. וזה שלושה ימים, כל יום לפחות 10% חייבים להשיג. כל המאזינים להיכנס ל-Headstart ולתרום עכשיו. עכשיו. אם אני רוצה לראות אותך, איפה אני יכולה לראות אותך, לשמוע אותך? הופעות. הופעות, ערוצים. כרגע הופעות שסגורות לנו הן הופעות מוזמנות כאילו למקומות פרטיים. אין לי כרגע משהו שאני יכול להגיד שהוא פתוח לציבור הרחב. כרגע אפשר תמיד לעקוב בפייסבוק, באינסטגרם, ביוטיוב ולראות עדכונים. אנחנו כל הזמן מתפתחים בתנועה. יש מישהו שאתה רוצה לשתף איתו פעולה בעתיד? אומן? אומן. אני לא יודעת, אתה רוצה לנגר, לצייר, איך הם משתפים פעולה עם אומנים, אבל סבב. כן, אני מאוד רוצה, יש כמה אומנים שמאוד מעניינים אותי לשתף איתם פעולה, אז לירן דנינו, אראל סקאט, חנן בן ארי, יש כמה, יש הרבה שמעניינים אותי. יפה, תודה רבה שהיית איתנו, מאיר גרין. רדיו קול אחר, תמיד, בחזית העשייה. לראיונות נוספים, חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו קול אחר, 106 אריאל.